שלום לכולם, תלמדו איך לנעול תיקייה. רוצים קליק ימיני, חדש, תיקייה, נכנסים לתיקייה. עכשיו רוצים קליק ימיני, חדש, מסמך טקסט. נכנסים למסמך טקסט, רושמים את הקוד, אני אעשה מתחת לסרטון, אני אשלח את הקוד. אוקיי, יש שורה שכתוב פסוורדר, אני אמחק אותה, וכאן צריך למחוק, ולכתוב את מה שבא לכם. אני אכתוב 123A, אוקיי, עושים קובץ, משמר בשם. עכשיו אתם יכולים לכתוב מה שבא לכם בשם של הקובץ, אבל בסוף חייב נקודה בת, נקודה BAT. שמו X, יפתח לנו חלונדוס, ילחצו על זה, יפתח חלונדוס. עכשיו יפתח התיקייה, זו התיקייה אמורה לנעולה, אחרי הפתוחה. בשביל לנעול את התיקייה צריך ללחוץ Y. זהו, ננעלה. בשביל לפתוח אותה צריך לכתוב את הסיסמה שלך, 123A. נפתחה. עד לפה המדריך, גרטיס לדניאל פייט.